מורשת שבט מנשה. מי אנחנו? ישם חלוקים כאפרים וכי מנשה. בראשית פרק מ"ח, פסוק כ. מנשה הוא הבן הבכור של יוסף. יוסף הוא הבן הבכור של יעקב מצד רחל. בני מנשה למוצאם מאחד מעשרת שבטי ישראל האבודים, אשר נשלחו לגלות על ידי האימפריה האשורית לפני יותר מ-2700 שנים. אבותינו נגדו במרכז אסיה ובמזרח הרחוק במשך מאות שנים, לפני שהתיישבו במה שהוא כיום צפון מזרח הודו, לאורך הגבול עם בורמה ובנגלדש. במשך כל שהותם בגלות, המשיכו בני מנשה לעסוק ביהדות בדיוק כפי שעשו אבותינו, לרבות שמירת שבת, שמירת כשרות, חגיגות ומועדים ושמירה על הלכות תורת המשפחה. והם המשיכו להזין את החלום לשוב יום אחד לארץ אבותיהם, ארץ ישראל. מסורת בני מנשה. זה הלבוש המסורת. מאכלים בני מנשה. מערבים קל מיני ירקות. אוכל העיקרי הוא אורז. בני מנשה אוהבים חריף. חובה שיהיה משהו חריף בסעודה. מפגע. תבשיל מעורבב, אורז, בשר, תבלינים מיוחדים. סיפור מנשה בן יוסף חוזר על עצמו עכשיו בישראל. בימי יוסף בן יעקב היה רעב, אבל במצרים היה אוכל כי הם אוגרים וחוסכים אוכל ב7 שנות השפע. ואז יעקב שמע שיש אוכל במצרים ולכן הוא שלח את 10 בנו להביא אוכל ממצרים. כשיוסף ראה את 10 אחיו, הוא זוכר את מעשיהם בעבר, אז הוא מתנהג כאילו הוא לא יודע מהם והוא האשים אותם שהם מרגלים. והוא התנהג כאילו הוא לא מבין עברית והוא מינה את בנו מנשה להיות שלו. מתרגם ביניהם למרות שאחי יוסף לא זיהו שמתרגם הוא לא אחר מאשר מנשה בן יוסף, אבל הם חשבו שהוא מצרי. עכשיו בואו נראה איך סיפור מנשה חוזר על עצמו רק עכשיו בימינו בישראל. כאן בני מנשה מצפון מזרח הודו, רק תראו אותם, הם נראים כמו תאילנדים, סינים. אבל האמת היא שהם צאצאיו של מנשה.